ג'מן שמשאיר את זה לדן ביטון, זה קצת בורח, הנה בעיטה ועכשיו טענה ליד ויש פנדל. השופט מצביע על עבר הנקודה הלבנה והפועל באר שבע מקבלת כדור עונשין מ-11 מטרים והשופט יואב מזרחי מסביר גם למה בעקבות התנועה של היד. פנדל לטובת הפועל באר שבע, דן ביטון כובש! ככה בדיוק רצה הפועל באר שבע לפתוח את הערב הזה. 1-0 להפועל באר שבע אחרי רבע שעה מול השחקנים של יוסי אבוקסיס. יש כדור קרן למכבי נתניה, בשער ניב אליאסי. היה כדור מסוכן מאוד, אליאסי אולי טיפה נדחף בתוך תיבת החמש, הוא רוצה את השריקה לטובתו, לא מקבל, ועכשיו הכדור אצל פקושצ'נקו מעל השער. פלקושצ'נקו לתוך הרחבה, טאפה! זה הילד כובש, זה הילד שנכנס ומקפיץ פה את האצטדיון. השלישי שלו העונה בליגה, דניאל טאפה, בן 17, תגלית העונה, בטח של מכבי נתניה. הוא נכנס היטב אל הכדור והוא שם את זה ברשת, והוא בעיקר שם את האוהדים של נתניה בגובה גבוה מאוד. עכשיו גרנח מעלה לתוך הרחבה את הכדור, איזו הצלה נהדרת של עומר נירון לנגיחה של אליאל פרץ. לדעתי אוהדי מכבי תל אביב שיושבים בבית ורואים את המשחק, לא רע להם עם ה1-1 הזה.